איגרת חטא. שלום וכל טוב סלע לידידיי. בתשובה למכתבכם, הריני להודיעכם, שאין לי כעת מה להוסיף בכתב, אלא כמו שכתוב, דבר אל בני ישראל ויסעו. שעניין נסיעות ידוע לכם, שפירושו הוא ללכת כל פעם ממצב אחד למצב שני, שזהו עניין שינוי מקומות. כמו שאמר אבי ומורי זצ"ל בפירוש הסולם על פסוק יום ליום יביע עומר. וכתב שם שאי אפשר להיות יום אחר יום מבלי שיש מצב של לילה בינתיים, היינו שיש באמצע הפסקה. אחרת זה נקרא יום ארוך ולא יום אחר יום. בסדר העבודה הוא דווקא יום אחר יום ולילה ללילה יחווה דעת. היינו, שיש באמצע בחינת יום. עד כאן לשונו. וזה סדר הנסיעות. לכן, אל תפחדו משום מצבים. רק כנ"ל ויסעו. ללכת קדימה. ולכן, בכל פעם צריכים להזרים זרם חדש, כמו שכתב לי במכתבו האחרון את הפסוק, חדשים לבקרים רבה אמונתך, ודי למבין. דרך אגב, אני מגלה לך את מחשבתי ורצוני, הגם שאין דרכי בכך, ובכל זאת, יש לי רצון וחשק לגלות לך מה שעלה על רעיוני לחשוב על אנשי טבריה ולדעת מה ואיך הם מביטים עלינו, באיזה פנים, היינו או בסבר פנים יפות או בעזות פנים. וארשום לכם במכתבי זה איך שאני מצייר לי את הציור של אנשי טבריה ומה שאני מתאר לעצמי. ואף על פי שלא תיארתי את עצם דמותה של טבריה, ובכל אופן, מה שאני חושב, אני כותב לכם. כי כעת אני משתחרר מעט מטרדותיי הפרטיות והכלליות, ולוקח לי שעת הפנאי, ומרים את ראשי להסתכל במחזה אשר מתרחש שם, אזי כאילו אני רואה שם שלושה סוגי אנשים, שהם שלוש צורות ודמויות המלובשות בשלושה סוגי גופים. א', יש חלק גדול, כמעט רובה דרובה, הרוב שברוב, אף על פי שאני חושב שהם חושבים עלינו רעות או טובות, או שמכבדים אותנו, או שמזלזלים בנו. לאמיתו של דבר, אנחנו בעיניהם למטה מכל ביקורת. היינו, שלא חושבים עלינו שום דבר ולא מרגישים בנו, וכאילו שאנחנו לא נמצאים בכלל בעולמנו זה, איתם יחד בחדור הארץ, ואפילו שהם שומעים באיזה מקום ובאיזה זמן, שיש מציאות כזו הנקראת חסידי הרב אשלג זצ"ל, אבל מה זה מעניין אותם? הם טרודים כל היום בפרנסתם, הן מבחינת התאווה, והן מבחינת הכבוד, והן מבחינת רוחניותם, ואין להם שום צורך להסתכל על דברים של מה בכך, כמו שאנחנו שענו רק קומץ קטן של אנשים. ובפרט ששמעו שיש מחלוקת בתוך הקומץ הזה, ואין הקומץ משביע את הארי. היינו, שהקומץ כל כך קטן ובלתי חשוב בעיניהם, שייתן להם שביעה וסיפוק נפשי, אם יכניסו אותנו בתוך מוחם ומחשבתם, בכדי להחליט עלינו הן לטוב והן לביש. שכל כך אנחנו בעיניהם כנכות דרגה, פשוט למטה מכל ביקורת, שאפילו רגע קט לא כדאי לבזבז עלינו זמן. ואפילו שאני חושב שהארי הזה חושב עלינו כל מיני מזימות, אבל לא דובים ולא יער. אלא כנ"ל. סוג הב' הם אותם האנשים שמכבדים אותנו ואנחנו כבר תופסים אצלם מקום מציאות בעולם, שהם כבר מסתכלים עלינו כמו על אנשים בעלי ערך ובעלי צורה. ובעלי שיעור קומה, והם כבר עושים לנו הטובה הגדולה ביותר בזה שמקציבים לנו מקום וזמן במוחם ומחשבתם בשעת הפנאי, והם כבר מעיינים בנו ונותנים תשומת לב לעקוב אחרי עמדתנו ופעולתנו בכדי לראות ולקבוע אם באמת אנחנו אנשים בעלי מידות טובות וישרי לב שכבר לבקרנו ברוח של ביקורת, אם באמת נמצא משהו אצלנו. וכשהם עושים חשבון לנפשם, אזי הם רואים שסוף כל סוף התקבצו קומץ אנשים להיות בצוותא במקום אחד, תחת מנהיג אחד, וברוח גבורה למעלה מגבול האנושי, הם עומדים איתן נגד... כל הקמים עליהם, ובטח שהם אנשים אמיצי לב ובעלי רוח תקיפה, והחלטתם עזה כי נחושה לבלי לזוז אף פסיעה אחת אחורנית, והם לוחמים ממדרגה ראשונה, שהולכים במלחמת היצר עד טיפת דמם האחרונה, וכל מגמתם היא אך ורק לנצח את המלחמה למען כבוד שמו יתברך. אבל, יחד עם כל החשבונות שעשו לעצמם, כשמתחילים להסתכל על עצמם, היינו לפי הדעות הקדומות ונגיעות עצמיות מבחינת התאווה והכבוד, אזי הם הנאלצים להחליט כולם פה אחד, ואפילו שבינם לבין עצמם יש מרחק רב ושינוי צורות בין אחד לשני, ואף פעם הם לא יכולים לבוא לכלל דעה אחת, בשום פנים ובשום אופן, ויכול להיות אפילו ששונאים זה לזה, ואין אחד יכול לעמוד בדלת אמותיו של חברו, וכל אחד רוצה לבלוע את חברו חיים שאולה מכל מקום, נגדנו, כולם מתאחדים ומחליטים בפה מלא ובשפה אחת שלא כדאי להם להתחבר איתנו יחד. ומאחר שהם משוחדים מחמת הרצון לקבל שבהם, והשוחד יעוור עיני חכמים, אזי תכף הם הרואים את ההפך ממה שחשבו עלינו, ואחרי כל התהילות והמעלות הטובות שראו בנו, שכדאי וראוי לכבד כל אחד מאיתנו, אבל אחרי ההחלטה שהם עשו, אזי תכף הם מוציאים לפועל את פסק דינם בהתלהבות ובחנאות יתרה, והוא מטעם שאנחנו מבאישים את ריחם עם דעותינו, שמצד אחד הם רואים שהאמת איתנו, ומצד שני מעיקה להם הדרך שלנו. ובכדי לפתור את עצמם, אין להם עצה אחרת, אלא להכחידנו ולמחות את שמנו מתחת שמי הארץ, ונותנים על זה מרץ וכוח ומוח בכדי לפזר אותנו לד' רוחות העולם, ועל זה הם המתכסים עצות. לשים מכשולים ואבני נגף על אם הדרכים שלנו, ומשתמשים בכל מיני אמצעים, בין כשרים ובין להפך, אפילו שהאמצעים הללו זרים לרוח התורה ולרוח האנושי, לא אכפת להם, משום שהם רואים שלא תהיה תקומה לרצון לקבל שלהם, אם תהיה לנו איזו שליטה והתפשטות מטרתנו לאנשים תמימי דעה וישרי לב, שאז יהיה לנו הכוח להראות להם את האמת. <laughs> ודבר זה רע להם, שיותר כדאי להם שיעשו מה שליבם חפץ, ויחד עם זה יהיו פני הדור, בעלי השפעה ובעלי הנהגה רוחנית, ובשביל זה הם חושבים מזימות של הרס וחורבן לעתיד שלנו, והם אומרים יפה שעה אחת קודם, שבעודם באיבם יותר קל ויותר יפה להשפיל את כבודם שלא יישאר זכר מהם. ומכל מקום, אנחנו צריכים להחזיק להם טובה וליתן להם אלף יישר כוח בזה שמכבדים אותנו ומחשיבים את עמדתנו, בזה שאומרים לכל הפחות שיש משהו שצריכים לבטל. זאת אומרת, שלא להשגיח בזה שהם מבטלים אותנו כעפרה דה אבל על כל פנים אנחנו איזו מציאות כלשהי. מה שאין כן, אנשים מסוג האלף, שאין להם שום חשבון וחשיבות, וסבורים שלא כדאי לשים לב בכל מה שמתרחש במחיצתנו, והם לא מתפעלים מהחולשה שבנו, בזה שאנחנו חושבים שהם עוקבים אחר מעשינו, ומשום זה אנחנו מונעים את עצמנו מלעשות כמה פעולות שמא יהיה זה שלא לרצונם. וזה גורם לנו הרבה פעמים שאנחנו בורחים משדה המערכה מפני הפחד של אנשים מסוג האלף. ואליבא דאמת, אין אף אחד מהם שישים לב ויחשוב משהו עלינו, ואולי זה כמו שכתוב, ונסתם ואין רודף. לכן כדאי לנו לשמוח עם האנשים השייכים לסוג הבית, שלכל הפחות הם מתלוצצים ומבזים ומשפילים ומדברים שרה ודופי בנו, היינו כנ"ל, שלכל הפחות אנחנו מציאות בעולם, ולא כל כך בנקל עלה בדעתם שיחליטו למחות את שמנו מעל פני האדמה חס ושלום. בסוג הגימל, אני מוצא שם אנשים דורשי טובתנו ושלומנו, אבל במתי מעט היינו מיעוט רבים שניים, ואני מכנה אותם בשמותם בראשי תיבות בוסמה, היינו ב' מם, א', שבלשון הקודש הם מכונים בוסם, ובלשון תרגום בוסמה, שתרגום הוא בחינת אחוריים. זאת אומרת, שהם צריכים לזכות לאור הפנים שיהיו כל מעשיהם בקדושה, הנקראת לשון הקודש. ומה עליי לעשות בזמן שאני רוצה לתאר ולצייר את אהובי נפשנו הנמצאים בטבריה? אזי אני מרגיש שטבריה היא עיר הומיה שסוג הגימל הנ"ל, המלובשים בשני גופים, נמצאים מעורבים במערבולת ומשוטטים בין כל הרצונות והדעות המלובשים בגופים אחרים, היינו בסוג א' וב', אזי קשה לי למצוא אותם, היות שהם נמצאים כמו בערמה גדולה של קש ותבן, ואיך אפשר למצוא שתי פנינים יקרות, שהם שתי חיטים, שהם בטלים ברוב שברוב, והגם שהדין הוא שבריאה אפילו באלף לא בטיל, אבל הם צריכים להחזיק מעמד ולצעוק ככרוכיה שהם בריאה מלאה חיות. ומזה נבין המשל המובא בחז"ל שהקש והתבן והחיטה מתדיינים זה עם זה בשביל מי נזרעה השדה. וטענתם של הקש והתבן נראית כל כך צודקת עד כדי כך שאי אפשר לשכנע אותם ויש לפעמים פחד שהחיטה תיכנע תחת שליטת הקש והתבן. שהקש והתבן טוענים, הלו, אנחנו הרבים, ואתם החיטים כעין וכאפס נגד הגדלות שלנו. אנחנו בעלי קומה, ואנחנו נולדנו טרם שאתם באתם לעולם, זאת אומרת שבזמן שאתם לא הייתם שום מציאות, אנחנו כבר היינו גדולים ובעלי צורה ונראית גדלותנו לעין כל, ומרחוק אנחנו מרהיבים את העין שאנו נותנים יופי לכל השדה. מה שאם כן אתם, החיטים, כל כך קטנים ונסתרים, ורק בתשומת לב מיוחדת, כשמתקרבים אליכם, אזי יכולים לראות אתכם. על כורכך, זהו מפני חוסר יכולתכם. מה שאם כן, אנחנו נותנים מקום ומקלט לאנשים עייפים הטועים בדרכים, ואין להם מקום להניח את ראשם, אנחנו לוקחים אותם במחיצתנו, ומכסים אותם מפני הרוחות וחיות רעות שלא יראו אותם, ומי יכול ליהנות מכם? וכיוון שהגיע זמן הגורן, אזי כולם יודעים בשביל מי נזרעה השדה. מאחר שהקש והתבן אינם ראויים יותר אלא למאכל בהמה, ואין להם שום תקווה שיהיה להם יותר גדלות מכפי שיעור הגדלות שהם נמצאים עכשיו, מה שאם כן החיטה לאחר כמה תיקונים היינו ששוברים את החיטה ומנפים אותה בכמה נפות, ונותנים בה יין ושמן, ומכניסים אותה לתוך האש, אזי היא עולה על שולחן מלכים, וראויה לעשות ממנה מנחה להשם. וכל הזכות שיכולים לזקוף על הקש והתבן, הוא בזה שהם המשמשים לחיטה, שהם גידלוה והניקוה. זאת אומרת, שלקחו מזונות מהאדמה והעבירו את המזונות לחיטה, וחשוב, לה, וחשוב הוא להם לעול ולמסע, שהחיטה הייתה רוכבת על שכמם של הקש והתבן, וחשבונם כעבד המשמש למלך, וכשפחה המשמשת לגבירתה. אבל, לפני זמן הגורן, היינו לפני הגמר, אין ביכולת להבהיר את נכונות וכנות המציאות כשהיא לעצמה, אלא כל אחד בשלו. היינו, כל אחד טוען לפי הרגשתו. ולהתחשב עם האמת בלי להשגיח אם זה יגרום איזה שפלות ואי נעימות, זה לא דבר פשוט כל כך. רק מי שיש לו לפצל כל דבר לפרטים רבים, עד להוציא כאור צדקו ואמיתותו של הדבר, ולזה צריכים זכייה מן השמיים שלא להילכד ברשת של אהבה עצמית, ולהיסחף בזרם השוטף של הכלל כולו. היוצא מכל הנעל שקשה לי למצוא אתכם כשאתם לבדכם בלי שום עירוב מרצונות ודעות אחרות, היות שכולם מסתירים אתכם. כנ"ל מהמשל של החיטה. אבל מצאתי עצה לנפשי כדוגמת זמן הגורן הנעל שרק בלילה אחר חצות, שאז רוח הלילה נושבת ומפזרת את הערימה של הקש והתבן, וכולם מונחים שטוחים על פני השדה כפגרים מתים, היינו על מיטתם בתרדמת השינה, אזי יוצאים לחופשי בית החיטים ושוברים את ליבם לאביהם שבשמיים, ונכנסים לתוך שלהבת אש התורה, עד אור הבוקר, עד שהגיע זמן התפילה. אז נפשם יוצאת בדברם דברי אלוקים חיים, אזי אני חושב, שהזמן מוכשר להשתעשע עם הפנינים היקרים היוקדים כרשפי אש להיכלל בכלל ישראל בעזרת צור גואלו, ומי ייתן השם ודי למבין. וארשום עוד כמה דברים אחדים בענייני אהבה. זה ידוע שאין אור בלי כלי. זאת אומרת, לכל תענוג מוכרח להיות איזה לבוש שאור התענוג יתלבש בו. וניקח, לדוגמה, בעת שהאדם רוצה לרכוש מעט כבוד, היינו שיהיה מכובד בעיני הבריות, אזי מדרגה ראשונה שלו היא הבגדים שלו, שהתלבש במלבושי כבוד. כמאמר רבותינו ז"ל, שרבי יוחנן קרי למניה מכבדותה, אזי הסדר הוא שמוכרח לתת סכום יגיעה עד שישיג את הלבוש היקר. וגם אחר כך, שכבר השיג את הלבוש, מוטל עליו חוב גדול לשמור אותו מכל מזיק ופגע. היינו, כל יום הוא צריך לנערו מהאבק שלו, ואם קיבל איזה כתם ולכלוך, הוא מוכרח לכבסו ולגהצו. ובעיקר הוא צריך לשמור אותו מהמזיק המסוכן ביותר, הנקרא אש. ואם אחנה הוא בלשון יידיש, הנקרא מול. וזהו מין יתוש קטן שאי אפשר לראותו, והתיקון הראשון הוא שלא לבוא במגע עם בגדים ישנים. וגם יש סגולה נפלאה, הנקרא בלעז נפתלין, והתרופה הזו משמרתו מהמזיקים הנקראים מולים, וכשיש לו הלבוש, אז מוכן לקבל בתוכו את אור התענוג המלובש בבגדי כבוד. וכמו כן, בענייני אהבה. בכדי לזכות לאור אהבה, גם כן מוכרחים למצוא לבוש, בכדי שהאור יוכל להתלבש בו. וגם בלבוש הזה נוהגים אותם תנאי השמירה. היינו, להיזהר מאבק לשון הרע, ובפרט מהמזיק של היתוש הנקרא מול. מויל ביידיש פירושו פה, ולשון נופל על לשון. שעניינו, אנשים בעלי צורה ופיהם רק בשמיים, שאתם חושבים שכבר מלו את עצמם מברית המאור והלשון, ומעורלת הלב, ובתוך תוכם נמצא המזיק שיכול להזיק לכם, ואי אפשר לשומרו משום כולו נאה וכולו יפה. לכן, היתוש הזה יש לו צורה קטנה, שמבלי תשומת לב מיוחדת, אי אפשר להבחין במזיק הזה, המגיע מהנימולים האלו, שהם יכולים לקלקל את הלבוש היקר הזה. וזה ידוע שהמול הזה מזיק ביותר לבגדי צמר, היינו אותיות מרץ, שמקלקלים את המרץ של העבודה. ויתוש מלשון וייטוש אלוקה עשהו. ובלשון תרגום, ושווק פלחן אלוקה דעבדי. מנהג העולם הוא, למי שיש לו בגד יקר של צמר, אסור לו לבוא במגע עם לבושים ישנים. היינו, שצריך לשמור שלא לבוא במגע עם אלטה חסידים, חסידים זקנים, שהם מקלקלים את המרץ כנ"ל, מאחר שהם כבר לא מסוגלים לעבודה. לכן כל דבריהם הם אך ורק להחליש את המרץ. ואפילו מי שיש לו לבוש חזק של אהבה, הוא דומה לעץ, היינו שיש לו בחינת עצמיות, גם כן יש להיזהר מהמול הזה. אם המול הזה נכנס בהעץ, גם כן יכול להזיק. כמו שאנו רואים שהעץ מתפורר ונרקב מחמת המול הנכנס בתוכו. והתרופה היחידה היא נפתלין, מלשון נפתולי, שאונקלוס מתרם, מתרגם לשון תפילה. היינו, להתפלל להשם שהמזיק הזה לא יהיה לו רשות להיכנס בתוך לבושו. ובלבוש של כבוד, צריכים להיזהר שאם יש עליו נוצות של תרנגולים צריכים להסירם וגם לא להיכנס עם הלבוש במקום שנמצאים נוצות של תרנגולים. ובלבוש של אור האהבה זה מתפרש נוצות מלשון ניצים. היינו מריבות של גולים. היינו, מהרננות והרינון של אנשים שהם עדיין בגלות, שהם גולים מדרך האמת ומשועבדים לאהבה עצמית, וכל הרינון וההלל שהם מראים בעת התורה והתפילה שלהם, הם גורמים ריב בנפשם, שאתם מתחילים לעשות מלחמה בדעותיכם עם מי האמת והצדק, וזהו מקלקל ומלכלך את לבושכם המסוגל שישכון בו אהבה. לכן עליכם להיזהר ולא לבוא במקום נוצות של גולים, כדי שלא תהיה לכם אחר כך עבודה לנקות את עצמכם מהנוצות האלו. ואנחנו רואים שאצל אנשים המתייגעים לרכוש את אור הכבוד, אם לא שומרים את הלבוש כדבעי, אזי כשיוצאים החוצה, תכף החיצוניים מתאחזים בלבושיהם, בזמן שהם רואים שאין להם לבוש יפה וראוי, המתאים לכבוד הבריות. היינו שהבריות יראו שהוא מקבל עליו מרותם. והוא משועבד לאלו האנשים העומדים מבחוץ, עד כדי כך שהוא מוכרח לתת יגיעה רבה, הן בהשגת הלבושים והן בשמירת הלבושים, וכמו כן באופנה, היינו צורתן ואופן הלבשתם, והכל בדיוק לפי טעם הבריות האלו שהוא עומד תחת מרותם. זאת אומרת, שדווקא מאלו שהוא מקווה לקבל מהם כבוד, לאלו הוא מוכרח לעבוד ביגיעה רבה, למצוא חן בעיניהם, ושהם ישפיעו לו את אור התענוג המלובש בלבושי הכבוד. ואם חס ושלום לא ישמש להם כל צורכם, אזי הוא יכול לבוא חס ושלום לתוצאות בלתי נעימות, היינו, שלא די בזה שלא ישפיעו לו את הכבוד מה שהוא דורש מהם, אלא להפך, שכולם יבזוהו וישפילוהו וישפיעו לו הרגשה של נכות דרגה. וההרגש של נחיתות ישפיע עליו שקודם תבוא לו בחינת עצבות ואחר כך בחינת עצלות ואחר כך ירגיש שכל העולם חשך בעדו, ואין רואה שום תקווה בחיים שיהיה לו מקום לשאוף תענוג, ורק עצה אחת הוא מוצא לנפשו, ללכת הביתה ולעלות על המיטה, וישטח את עצמו מלוא קומתו בשכיבה, ויתכנן במר נפשו ויקווה שתתקבל תפילתו, היינו שמצפה שמלאך השינה, שהוא אחד משישים ממיתה, הוא ישפיע לו את אור התענוג של השינה. זאת אומרת שרק לתענוג כזה הוא יכול לקוות. ואם חס ושלום מלאך השינה אינו מרחם עליו ואינו רואה לעצמו שום תרופה, אזי הוא נמצא במר נפשו ואין לו אז עצה אלא לקבל תענוג מהתרופה המקובלת אצל אנשים מיואשים שהם רוצים לשפר את עצבונם אז הולכים ולוחמים עם היצר של הרוצה בקיומו, מתגברים עליו וממשיכים תענוג מהמלאך הנקרא מאבד את עצמו לדעת. זאת אומרת שהם מרגישים שרק המלאך הזה יכול להוציאם ממר נפשם. ובטח שיכולים להבין שתענוג מהמלאך הנ"ל גם לא משיגים בלי יגיעה וייסורים נוראיים, ובמלחמה נפשית עצומה ואיומה. לכן חכם עיניו בראשו, ויודע ורואה מראש מה שיכול לרכוש ומה שיכול להשיג אם לא ישמור את חוקי ותנאי אנשי דורו. זאת אומרת, כל מה שהאנשים החיצוניים מחייבים אותו, הוא מוכרח להיכנע ולקבל על עצמו את כל מה שדורשים ממנו. אחרת, הם יענישו אותו תכף בעולם הזה, זאת אומרת שהשכר והעונש מגולים בעולם הזה ולא צריכים לאמונה למעלה מהדעת. ומזה נוכל להבין מי קל וחומר בכדי להשיג את הלבוש שילביש את אור התענוג של אהבה, שהלבוש הזה עשוי מחומר עדין מאוד, עד כמה ובאיזה שיעור זהירות ושמירה יתרה ותשומת לב מיוחדת צריכים בכדי לשומרו מהחיצוניים, שלא יתאחזו ויקלקלו את הלבוש היקר הזה שנקנה ונרכש על ידי יגיעה ודמים תרתי משמע. עכשיו, אבאר לכם איך ובאיזו צורה אני מתחיל להשיג את הלבוש של אהבה. הנה הסדר של עשיית לבוש מתאים, מוכרחים מקודם לארוג חתיכת סחורה, היינו שלוקחים חוטים ונותנים שתי וערב ביחד, שעל ידי השתי וערב מתרקמת חתיכת בגד. לכן, גם אני לוקח נימה של שתי בתוך נימה של ערב, נימה מלשון נימה בא מילתא, שתי מלשון תשי, צור ילדך תשי. היינו, שאני מתחיל לפעול עם כוח הזיכרון שלי, ותכף עולה בזיכרוני, שחברי דיבר עליי דברים לא טובים, שהדיבורים האלו הביאו לו אחר כך שעשה לי מעשים לא טובים, שהנימה הזו מתשת את הידידות והרעות והאחווה. ואחר כך עולה ברעיוני נימה של ערב. היינו, ששמעתי שחברי דיבר עליי דברים טובים, שהביאו לו מעשים טובים, שהם ערבים ומתוקים לחיקי. זאת אומרת, שאני שומע ורואה שחברי פונה מכל עסקיו, וחושב ופועל רק לטובתי. כדי שיהיו לי תענוגים ערבים. ואז, משתי הנימות האלו נעשה אצלי ערבוביה, שאני לא יודע מה להחליט ולהגיד, או שהאמת היא כדברי השתי, או כדברי הערב. וזה ידוע שכל מה שנמצא בעולמנו זה הוא בצורת חיוב ושלילה. ימין ושמאל. אמת ושקר. אור וחושך. ישראל והעמים. קודש וחול. טומאה וטהרה. רע והוא לסיבה שאי אפשר להבחין טעם בטוב אם לא מרגישים טעם המר ברע. וזה עניין מה שאמרו רז"ל, להיפרע מן הרשעים וליתן שכר טוב לצדיקים, שעניין פרה מלשון ופרה את ראש האישה. שמהרשעים יכול לקבל עזרה בכדי לגלות את הטעם וההרגשה האמיתית בשכר הטוב של הצדיקים. ומשום זה, בעת הריגת הבגד, אני עומד ומשתומם ומחכה לפסק הדין שיוציא את עוני, עוני השכל המלובש בי, והיות שאני עסוק עכשיו בעריגת הלבוש של אהבה, בכדי שישכון שם אור התענוג, לכן אני כבר משוחד ואני נוגע בדבר, לכן אני מחליט כדברי הערב. שהתורה רמזה לנו שהשוחד יעוור עיני חכמים. אם כן, כבר לא חשוב לי אם האמת היא כפי בחינתה עצמה, אלא חשובה לי המטרה שרצויה לי עכשיו, בזמן זה, היינו בזמן התרקמות לבוש של אהבה, אז כבר יש לי קו מכריע באמצע. זאת אומרת, שתמיד המטרה היא-היא המכרעת בין ימין ושמאל. ואחר שכבר השגתי את הלבוש הנעל, תכף מתחילים לזרוח בי ניצוצי אהבה. והלב מתחיל להתגעגע ולהתאחד בחבריי, ונדמה לי שעיני רואות את חבריי, וכמו כן אוזני שומעות את קולם, פי מדבר איתם, הידיים מחבקות. והרגליים רוקדות באהבה ובשמחה יחד עימם במעגל, ואני יוצא מגבוליי הגשמיים, ואני שוכח שיש מרחק רב ביני לבין חבריי, והקרקע השטוחה של כמה פרסאות לא תבדיל בינינו. וכאילו, חבריי עומדים בתוך ליבי ורואים את כל מה שמתרחש שמה, ואני מתחיל להתבייש ממעשיי הפעוטים נגד חבריי, ואני פשוט יוצא מכלים הגשמיים שמתדמה לעיניי שאין שום מציאות בעולם רק אני וחבריי. ואחר כך, גם האני מתבטל ונבלע ונכלל בחבריי, עד שאני עומד ומכריז שאין שום מציאות בעולם, רק החברים. אני מוכרח לקצר. מפני שהחג ממשמש ובא. ידידכם, ברוך שלום הלוי.